גייז, מה קורה? אז מה אני אעשה לכבוד ראש השנה וכל החגים שעכשיו בפתח? חשבתי שאני אעשה סרטון אחד עם כל מיני טיפים והמלצות, כולל מה ללבוש, כולל איפור, כולל בישולים אפילו. סרטון שבעצם מרכז מלא מלא טיפים שרלוונטיים עכשיו לתקופת חגי תשרי. אז אם אתם רוצים לראות, הסרטון הולך להיות ארוך היום, אז בואו נהיה בשקט ונפסיק לחפור ופשוט ניכנס לעניינים. אבל רגע, אם זאת הפעם הראשונה שאתם רואים סרטון שלי, נעים מאוד, אני אשלי וקסמן בקשי, וזה ממש יעזור לי אם תירשמו לערוץ שלי כאן ביוטיוב, כמובן להפעיל את הפעמון וללחוץ לייק אם אהבתם את הסרטון. חג שמח, יאללה, הנה הסרטון. אז גייז, אנחנו הולכים להתחיל היום עם איפור, כמובן. אז דבר ראשון, אני אוהבת לשים פריימר שיגרום למייקאפ גם לשבת יפה. אני לא כל כך חושבת כאילו על עמידות, כי בוא נגיד את האמת, אני הולכת לשבת כמה שעות בתוך בית, זה לא עכשיו חתונה, ריקודים וכולי. הכי חשוב לי שהכל יראה טוב במציאות. תחשבו על זה, זה ערב חג, אף אחד לא הולך כנראה לצלם אתכם מקסימום מהסמארטפון, זה לא עכשיו איזה אירוע. אז הכי חשוב, אתם יושבים ממש קרוב לאנשים, אתם רוצים שהאיפור ייראה טוב במציאות. אני מתה על הפריימר הזה של לנקום, זה ה-Prep and Hydrate Illuminating Makeup Base. אני מוצאת שהפריימר הזה פשוט גורם למייקאפ להחליק על האור ולשבת נורא נורא יפה. ממש סלחו לי על זה שזה ממש מגעיל וג'יפה פה, אבל למייקאפ אני משתמשת בנארז שיר גלו שלי. הרבה שאלו אותי באיזה גוון אני בגוון דובל, ואני אוהבת ממש לאבד את זה לתוך האור. אז לקונסילר אני משתמשת בלוריאל אינפליבל מור דן קונסילר, אחלה קונסילר עם כיסוי מאוד גבוה. אני שמה את זה כמובן מתחת לעיניים בגלל שאני אנמית ועכשיו בהיריון, אז יש לי ממש כאויות שם, מה שבדרך כלל אין לי. ואם אתם יכולים לראות, כל הורידים על העפף שלי ממש בולטים, אז אני הולכת לשים את זה גם כאן, ועם הבייבי ביי ביי, מטשטשת. אז אם יש זמן להשתמש בכל המוצרי יוקרה שיש לכם בבית, אני בהחלט חושבת שזה החגים, בעיקר ראש השנה, יש משהו כזה כיף שלכבוד השנה החדשה אתם משתמשים בכל הדברים היקרים ויוקרתיים שיש לכם בבית ושגורמים לכם ככה להרגיש טוב. אז אני הולכת להשתמש בפלטה הזו של ג'ורג'יו ארמני, תראו איזה יפה היא. אז אני לוקחת עיפרון שחור, ודבר ראשון אני תוחמת את קו הריסים. אני לוקחת מברשת The Sharpened Pencil, ואני פשוט ממש smudging it, ממש מטשטשת את זה, ומלכלכת את העפף. עכשיו שיש לי את הבסיס הכהה, אני לוקחת את הגוון הזה, קוראים לפלטה אגב, מספר 2, Avant Premier. אני לוקחת מברשת שטוחה, זה הסלם שיידר, לוקחת מהגוון החום הכהה, ונשים את זה על כל העפף. ועם מברשת נקייה, אני מטשטשת את הגבולות. אני הולכת לקחת את הגוון הזה עם האצבע, וואו, כל כך נעים, ופשוט לטפוח את זה מעל הכל. ניקח קצת מהגוון הבהיר כאן, ונשים פה על עצם הגבה, ממש טיפונת. קצת עיפרון שחור בתוך קו המים העליון, וכמובן מסקרה, זו המסקרה HD Volumizing Mascara של אופרה. אז אני משתמשת ברימל סטי מט שלי כדי לקבע את האזור איפה שאני קצת יותר שמנונית, אז זה באזור האף ומסביב לפה, כי פה אני באמת רוצה להיות מט, אבל אני לא רוצה לשים יותר מדי פודרה מט על הפנים, כי כמו שאמרתי לכם, אני הולכת לשבת בערב חג ליד אנשים, ואני רוצה שהאור שלי ייראה קורן ולא מלא במייקאפ ולא מלא בשפחטל, והרבה פעמים פודרות שהן מתיות יש להם נטייה לעשות את זה. אז הפודרה הזו, קוראים לזה Neo Nude Fusion Powder של ג'ורג'יו ארמני, זה גוון מספר 3. אני אוהבת לקחת את זה ולהעביר ויש מזה נגיד על הלחיים, כי כמו שאתם יכולים לראות זה נותן גלו אבל עדין. אני גם לא הולכת להפציץ את הפנים שלי בשימר היום, כי אני חושבת שיש משהו בשימרים שהם נורא נורא חזקים היום, שכאילו אינסטגרם שימרס, שגם במציאות כאילו שאת יושבת בבית של מישהו ובסוף כזה, אני לא יודעת מה איתכם, אבל הרבה פעמים כזה בארוחת חג כזה מורידים נעליים ויושבים עם גרביים אפילו מתחת לשולחן, you know what I mean? אתם כאילו בבית של מישהו. אז זה כאילו
לא מתאים לבוא עכשיו פתאום עם אינסטגרם הילייט, בעיניי זה כזה too much. אז זו אחלה פודרה, כי היא באמת נותנת גלו יפהפה לאור. אז מה שאמרתי עכשיו רלוונטי בעיניי גם לגבי הצללות, אני חושבת שיותר מדי הצללות בערב חג יכול להיות קצת too much, כי אתם לא באמת יוצאים, כאילו, שוב, אתם יושבים בבית של מישהו. אז מה שאני הולכת לעשות זה פשוט לקחת the BBP וברונזר, שהוא לא חם מדי, זה הברונזינג פאודר, בגוון גולדן לייט של בובי בראון, ואני לוקחת קצת מזה, ואני בגדול מחממת את הפנים שלי. את הגבות שלי אני הולכת לעשות, and I'll be right back, כי זה החלק שלוקח לי הכי הרבה זמן באיפור, הגבות שלי, כמו שאתם יודעים, it's an issue. לסומק אני ממליצה להשתמש בסומק שיש בו גלו, הוא לא מת מדי. אז אם את המערכת, אני לא הייתי מדביקה ריסים, ולא הייתי הולכת על אודם שהוא כהה מדי, כי אתם רוצים לראות פרשים, אתם הולכים לעבוד, אתם הולכים להגיש, אתם הולכים לעשות כלים, ולכן גם הייתי הולכת על אודם שהוא קצת יותר קליל בגוון. אני אראה לכם, אלה הליפ מגנטס של ג'ורג'ו ארמני, וזה גוון 504. אז הנה יש לך לוק שהוא מאופר ויפה וחגיגי לחג, אבל לא יותר מדי ולא צריך יותר מדי לדאוג. אז בוא נגיד שאם את המארחת, הייתי כנראה הולכת על האופציה הזו. אבל אם את המתארחת, אז כן בהחלט אפשר קצת יותר להגזים, ואני מאוד אוהבת להגזים, you know. אני הולכת עכשיו להוסיף ריסים מלאכותיים של סקידו, אני חולה עליהם, קוראים להם Lash Named Desire. תראו כמה ריסים זה מוסיף, אין מה לעשות, זה מוסיף, זה מהמם. נכון? אז שוב, אם אתם רוצים לקחת את הלוק הזה לקצת יותר חגיגי, ואני חושבת שזה הזמן לעשות את זה, אנחנו עוברים עכשיו לסתיו, סוג של סתם, האמת, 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 אני מתחילה קצת להרגיש את השינוי במזג אוויר, אז כולי תקווה, אבל בכל זאת כן, עונה חדשה. אז הייתי בוחרת גוון שפתיים אדום שהוא סתווי יותר, לא אדום קלאסי, אדום, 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 אדום קלאסי, מרילין מנרו, זה כזה, זה לא משדר לי ראש השנה, אני לא יודעת למה, זה לא משדר לי. אבל שוב, על טעם ועל ריח, כן? זה גוון 403, הוא פשוט מושלם, מושלם. אני התאהבתי בזה, ובלי קשר כל השבוע אני כבר שמה את זה על השפתיים שלי. תגידו שזה לא הגוון הכי מושלם ביקום, אומייגאד, הוא מהמם. אז זה הלוק איפור, אומייגאד, השיער, מה קורה עם השיער? רגע. אז זה הלוק, בואו נדבר רגע על מה לובשים, מה לובשים לערב חג, במיוחד שאת בהיריון, זה עוד יותר קשה, אבל לא רק להיריון. בואו נדבר באופן כללי על מה לובשים. אז בואו נעבור למעלה, לחדר השינה שלי. אוקיי, אז מה לובשים בחגים? אני לא יודעת מה איתכם, אני אוהבת ללבוש לבן, זה באמת מרגיש לי חגיגי, וזה באמת מרגיש לי הזדמנות טובה ללבוש לבן. אני אראה לכם כמה אוטפיטים, עכשיו שאני בהיריון, אז יש לי סמלת הריון לבנה, אבל חרשתי עליה ולא בא לי עליה, אז ממש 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 חיפשתי משהו שהוא לא סמלת הריון אבל עדיין יעלה עליי. אז איזה כיף שמצאתי את הסמלה הזו, היא מקסטרו, אז היא גם לא יותר מדי יקרה. מה שממש אהבתי בסמלה הזה שיש לה דיטיילים מאוד מאוד עדינים. אני מאוד אוהבת לקחת סמלות לבנות ולהפוך אותם לקצת יותר אג'ים. איך אני עושה את זה? אז כמובן יש לנו את הליפסטיק האדום שכבר מוסיף צבע ואג' ללוק, אבל בנוסף לזה אני אוהבת לשים עם זה תכשיט שיטים שלא כל כך הייתם חושבים לשים אולי עם סמלה לבנה. משהו כזה, זה יש אצלי כבר המון המון שנים, זה מהצוות שקוראים לה הגר סטט, אני מקבלת עליה מלא שאלות. השרשרת הזו אני מאוהבת בה, כי היא בעצם תוך שנייה הופכת את הכל לקצת יותר אג'י. על היד הוספתי את הצמיד הזה של סברובסקי, שהוא מנצנץ, אז הוא יפה, הוא בהיר, אז הוא לא כאילו משתלט מדי כאן, אבל עדיין יש משהו בסגנון הזה שהוא קצת יותר אג'י. אני אומרת לכם את האמת, זה הלוק שאני באמת מתכננת ללבוש השנה בחג, אז אני הולכת גם להוסיף לזה את הצעיף פרווה הזו, כמובן זה לא פרווה אמיתית, זה ממותג, הורים לזה מראי 1998, העליתי סטורי של הצעיפים שלהם לאינסטגרם שלי, אני חולה, יש להם מלא דברים כאילו של faux fur, אז אם אתם בקטע כמוני,
אז הנה, כמובן שלא הולך להיות קר, אבל אני חושבת שזה משהו שפשוט יצטלם נורא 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 יפה, ומוסיף עוד איזה משהו. המגפונים האלה גם מצאתי אותם בקסרו, לא מחיר יקר מדי. אני חושבת שהגוון הזה, מעבר לזה שהוא פשוט איתים לי בול ללוק שדמיינתי עם האודם, אני חושבת שאדום זה משהו שמוסיף המון לסמלה לבנה, זה נותן כזה ניגודיות. אני פחות אוהבת ששמים סמלה לבנה עם נעל בצבע לבן או בצבע שחור. הייתי דווקא מנצלת את ההזדמנות לשים נעליים בצבע. ולתיק, שוב, הלכתי על קלאץ' קטן, כי שוב, לערב חג, לא באמת צריך שום דבר בתיק. אני יוצאת מהבית בדרך כלל גם בלי ארנק, נגיד לכם את האמת. הקלאץ' הקטן הזה גם הוא קצת יותר אג'י, מוסיף משהו קצת שונה ללוק ממה שהייתם מצפים. אני רוצה להראות לכם עוד כמה לוקים שבעיניי ממש ממש יפים לחג. זו שמלה שיש לי בארון כבר המון המון זמן, ולא מצליחה ללבוש אותה בגלל שאני תמיד בהיריון. אני חושבת שזו שמלה מושלמת לחג בגלל שהיא באמת לבנה, אבל יש לה צבע. אז נגיד באמת לשמלה כזו הייתי שמה איזה נעל בצבע נוד, אני חושבת שהיה נראה הכי יפה. ואני התאמתי עם זה גם את הצ'וקר הזה. אפשר בהחלט לקחת את השמלה הזו עם תכשיטים עדינים וכולי, אבל זה פשוט, אני מאוד אוהבת לשלב תכשיטים שהם קצת יותר אג'ים עם דברים שהם קצת יותר עדינים. אם אתם גרים בירושלים או בצפון או במקום שכבר קריר בערב, לגמרי הייתי שמה עם זה איזשהו ז'קט אור שחור ומגף שחור, וגם זה היה נותן לזה את האג' שאני אוהבת של השילוב בין אג'יות ודברים עדינים. אני חושבת שזה הזמן גם להוציא מהארון את כל החולצות הלבנות, אז אם אתם באמת לא רוצים עכשיו שמלה או אתם יותר בקטע של מכנס, זה הזמן להוציא את כל החולצות הלבנות היפות שיש לכם בארון. את זה קניתי ביוניקלו, אני חולה על זה. זה מזרה, אחלה אחלה חולצה, אני משתמשת בה גם מלא. אני אישית פחות אוהבת ג'ינס לערב חג, בעיקר ג'ינס בהיר. ואם כבר אתם באמת רוצים ללבוש ג'ינס, כי יש לכם איזה ג'ינס נורא נורא יפה, תבחרו ג'ינסים לערב חג שהם קודם כל כהים בגוון, משהו שהוא קצת יותר משדר אלגנטיות עד כמה שג'ינס יכול. ואם כבר שמתם ג'ינס, תשימו את זה עם העקב, כי ג'ינס וסניקרס לא לערב חג בעיניי. כמובן שאם אתם לא בקטע של לבן, אתם יכולים לשכוח את כל מה שעכשיו אמרתי ופשוט תלבשו משהו יפה שאתם אוהבים, אבל כן, אני מאוד משתדלת לשלב לבן בחגים. ובהזדמנות הזו, אם כבר תרשו לי, מלא פסמים כמובן הושקו לכבוד תקופת החגים, אפשר לראות את זה בכל הפרסומות עכשיו בטלוויזיה כל היום. איבסלו. יש כמובן את הבוסם המהמם אידול של אנקום, שהוא באמת מריח מהמם, ואני עשיתי מפגש יחד איתם בקניון רמת אביב. יש את הפאקו רבן שאני חולה על הפרסומת הזו. אבל אם תרשו לי, Strong and Free בעיניי עדיין הבוסם הכי מושלם ביקום, והוא באמת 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 מחזיק מעמד. לא לשפריץ הרבה, כי אם אתם שמים יותר מדי זה יכול לעשות כאבי ראש לאנשים ברוב שהוא חזק. אז שפריץ אחד או שניים and you're good to go. Side note, Strong and Free, למי שלא יודע, זה הבוסם שלי, של המותג שלי, אפשר לקנות את זה באתר שלי או בסניפי סופר פארם. ועכשיו אני אפסיק למכור את המוצרים שלי ואנחנו נמשיך הלאה, ואני אראה לכם רעיון מקסים למתנות לחג. אוקיי, רגע לפני שנגיע למתנות לחג, אני שכחתי, כי כמובן מעבר לרק מה שאני לובשת, זה חשוב גם מה הילדים שלי הולכים ללבוש בחג. אז בואו אני אראה לכם את האוטפיטים המהממים שבחרתי לילדים שלי. אז דבר ראשון, יש לנו מפלמינגו, אני חולה על פלמינגו לילדים, יש להם את הדברים הכי אורסים שיש. אם הייתה אותה בגדול, אני לגמרי הייתי קונה את זה לעצמי. אז זה לאריה, שמלה לבנה, יש עליה פומפונים קטנים חמודים, ויש עליה דיטיילים קטנים כאלה בגוון רוז גולד, ואת זה, חכו תראו את הסטיילינג, חכו תראו. וואלה! איזה הורס, גם הז'קט מפלמינגו. האמת שהז'קט היה של ליה, ועבר כבר לאריה, והז'קט אור הזה פשוט הדבר הכי שימושי ever, כי הוא פשוט הופך את כל לוק למגניב ואג'י לילדים. הלוק של ליה השנה הוא קצת יותר מתוחכם, כי ליה גם טיפונת גדלה, אני מרגישה שההבדל הזה בין טרום חובה לגן חובה זה משמעותי, הם גדלים כל כך הרבה, פתאום היא ממש אישה קטנה, והיא
אפה על האוטפיט הזה כשאני הראתי לה את זה באתר, היא פשוט אפה על זה וכל כך שמחתי, כי זה מסוג הדברים שאני חושבת שלפני שנה היא לא הייתה זורמת איתי, היא רק חצתה סמלות וזה, you know. אז סוף סוף היא מסכימה להתלבש קצת יותר שיק. האוטפיט ההורס הזה מגיע עם מכנס קצר, אפשר לראות זה כזה מאוד מזכיר כזה את הטוויד של שנל, הבד חמים עבה יפה מהמם. אפרופו הסרטון שדיברתי על בגדים שאני קונה להם לגנים, זה נגיד אוטפיט שלא הייתי שמה לה לגן, זה אוטפיט יותר מדי יפה שאני שומרת אותו רק לאירועים מיוחדים בסופי שבוע. ואיך לא, לוק גם לאימנואל החתיך, זה קניתי האמת מזמן, יכול להיות שהראיתי לכם את זה בסרטון הקודם, מקסטרו קידס, ואני הולכת לשים אותו עם החקי ההורס הזה. אין, הדברים שהאימהות היום חושבות, אנחנו פשוט לא נורמליות, אבל זה נכון, תראו איזה תמונה יפה עם שלושת הילדים שלי. בסוף אנחנו עושים את כל זה בשביל שתהיה לנו תמונה יפה משפחתית בחג, לא? זה לא ככה? תעשו לייק לסרטון אם אתם מבינים אותי. אז בואו נדבר רגע על מתנות לחג. אם אתם מתארחים, זה נהוג ויפה להביא מתנה למארח. אם אני מארחת אנשים, אני לא רוצה שיביאו לי כלי למטבח. זה לא מתנה בשבילי. ובואו נגיד את האמת, אני גם באמת חושבת שעניין של כלים למטבח וכל מיני דברים כאלה, כל אחד יודע מה הוא באמת צריך ומה הטעם שלו. אז אני מצטערת לכל החברות האלה ששנים מנסים להגיד לכם לקנות דברים למטבח, כאילו למערכת, אני חושבת שזה ממש ממש מבאס לקבל מתנה כזו. אני אישית חושבת שלהביא למישהי משהו שהוא גם קצת מותאם אישית, וגם משהו שאת יודעת שהיא תשתמש בזה, זה בעיניי פי אלף יותר שווה לקבל. אז בחרתי בסרטון הזה להציג לכם את המארזים לחג של דרמלוג'יקה. אני הפרזנטורית של דרמלוג'יקה, הייתי בהשקה של המארזים האלה, הם פשוט מהממים. המארזים האלה זה בעצם המארזים המיוחדים לחגים, בעצם ל-holiday season, לקריסמס וכל אלה שישיקו בקרוב בעולם. אבל היי, לנו יש את החגים לפניהם, אז אנחנו גם קיבלנו אותם ראשונים בעולם כאן בארץ. אז יש כמה מארזים, וכמו שאתם רואים, הם מקושטים מאוד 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 יפה, זה בעצם שיתוף פעולה של דרמלוג'יקה עם אומנית רחוב שהשם שלה זה קלסי מונטגו. כאן מאחוריו אפשר לראות אותה עושה את האומנות שלה, היא עושה את זה בכל מיני מקומות בעולם, זה בסן אנטוניו טקסס, באחד מהם יש באוסטרליה, הנה נגיד זה אחד מהיצירות שלה באוסטרליה. החיבור כאילו נעשה מזה שגם הם רוצים לתת פלטפורמה לנשים שעושות דברים קריאטיביים ומיוחדים שלא מספיק מקבלות במה, וגם בעצם היא כאומנית רחוב עובדת עם הידיים, והם כחברת קוסמטיקה מקצועית, קוסמטיקאיות עובדות עם הידיים, בעצם זה שלושה מוצרים לניקוי בגודל מלא, אלה מוצרים שבאמת יתאימו לכל אחת, יש כאן את הפרי-קלנז לניקוי איפור, יש את הספיישל קלנזינג ג'ל, סבון פנים ללא סבון שהוא מתאים באמת לכולם והוא עדין, ואת הדיילי מייקרופוליאנט האהוב, שלושת המוצרים באמת בגודל מלא, רגע נראה לכם גם מבפנים. אם אתם יודעים שהיא סובלת נגיד בפיגמנטציה והיא רוצה כזה התחדשות של האור, אולי קצת יותר, לא רוצה להגיד בוגרת, כי גם אני משתמשת במוצרים האלה, אבל אישה שבאמת, בוא נגיד, הטיפוח זה כבר שלב הבא אצלה. אני הייתי ממליצה לכם על המארז הזה, מארז של הביולומין C שאני כל כך אוהבת, הסרום ויטמין C, ומקבלים כאן גם את ה-Rapid Reveal Peel, זה בעצם פילינג שעושים פעם בשבוע, עושה התחדשות מטורפת לאור. זה משהו שהייתי אומרת, כאילו למתקדמות יותר, לממד באמת חובבות טיפוח. ומארז שהייתי ממליצה כנראה לבוגרות יותר, זה כאילו כל אישה בוגרת פשוט כאילו תתאהב במארז הזה. יש כאן גם את ה-Stress Positive Eye Lift, קרם עיניים מעולה, וגם את ה-Sound Sleep Cocoon, שזה קרם לילה פשוט מושלם. לא רק שהוא עובד בלילה על הטיפוח של האור, אבל יש בו גם דברים בפנים שעוזרים לישון יותר טוב בלילה. את המארזים המעממים האלה אפשר למצוא כמובן באתר דרמלוג'יקה, ואני באמת באמת חושבת שזו מתנה קצת יותר מקורית, קצת יותר ייחודית, והרבה יותר מרגשת, אני חושבת, עבור המארחת לקבל. אז אחרי שכבר דיברנו על הדברים החשובים באמת, שזה מה שנלבש ואיך נתאפר, אז רציתי גם ללמד אתכם איך להכין
כינוח ממש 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 מגניב ושונה לכבוד ראש השנה או כל חגי התשרי, כי זה caramelized apples, תפוחים טבולים בקרמל ובוטנים. זה ממתק ממש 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 נפוץ בצפון אמריקה, במיוחד בתקופה של הלווין. זה כאילו הטייק שלי לתפוח בדבש, אבל במקום הדבש אנחנו נשתמש במתוק עם קרמל. אז אני הולכת להכין את תפוחי הקרמל שלי מתפוחים גם ירוקים וגם אדומים, כי אני חושבת שזה יפה שיש מגוון וצבעוניות. מה שחשוב מאוד לקחת בחשבון זה כשאנחנו קונים בעצם תפוחים בסופר, יש עליהם שכבה של שעבה, והשעבה הזאת מונעת מהקרמל לדבק. אז מה שצריך לעשות דבר ראשון זה לנקות, להסיר בעצם את שכבת השעבה הזו. אני עושה את זה בזה שאני הולכת למלא סיר עם מים מאוד מאוד חמים מהברז. אני לא רוצה להרתיח מים, כי אני גם לא רוצה לבשל את התפוחים או לשנות להם את הצבע יותר מדי. אז מים מאוד מאוד חמים אני נותנת להם לשבת שם, ואז עם סבון וממש עם הסקוטש אני מנקה ומשפשפת טוב טוב את כל השעבה מהתפוח. אז אחרי ששטפתי את התפוחים שלי והוצאתי מכולם את הגיבול, אני בעצם שמה אותם בתוך כלי ושמה אותם עכשיו במקפיא לכשעה, כי אני רוצה שהתפוחים שלי יהיו קפואים. כשהם בעצם קרים זה גם עוזר שהקרמל, שטובלים אותו בקרמל, כשהוא פוגש בעצם, הקרמל החם פוגש את התפוח הקר, זה עוזר לזה להתקרר ממש ממש מהר ולהידבק הרבה יותר טוב. אז עכשיו התפוחים שלי הולכים למקפיא למשך שעה. בזמן שהתפוחים שלי במקפיא, אז יש לי עכשיו שעה, אני הולכת להראות לכם את סידור השולחן שלי. יאללה, בואו נעבור לשולחן. אז אני מאוד אוהבת לקשט את השולחן ממש עם פירות עונתיות שקשורות לחג, אז התמרים הצהובים האלה ממש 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 יפים בעיניי, הכי מקשט את השולחן. וכמובן, איך אפשר בלי כמה רימונים אמיתיים? רימון זה פשוט פרי כל כך יפה. אז הלכתי היום וקניתי את הפרחים הטריים ואמיתיים האלו. אני אישית בדעה של שולחן חג הרבה יותר יפה, הרבה יותר מכבד, הרבה יותר חגיגי ללכת ולהשקיע בפרחים אמיתיים. אני חושבת שמה שכרגע יש בעונה שהכי משדר לי והכי קלאסי ותמיד יפה ומתאים לכל שולחן, ורדים לבנים. אין, ורד לבן זה הדבר הכי יפה והכי קלאסי, מוציא ריח מהמם. אם אתם בכל זאת רוצים לבחור בפרחים לא אמיתיים, זה גם בסדר. יש לי טיפ קטן איך אתם יכולים לגרום להם לראות יותר אמיתיים. תמיד תסתכלו על כאילו על העלים שיש בהם, אז הצד התחתון של העלה תמיד ממש ממש מגלה שזה לא פרח אמיתי, והצד העליון הרבה יותר יפה. אז תמיד תוודאו שאתם מקופפים את החלק התחתון, you know what I mean, שלא יראו את זה. וגם אפשר לקחת בקבוק שפריצר עם מים ולשים בתוכו כמה טיפות של תמציות, לבנדר, מה שאתם רוצים, מה שיש לו ריח טוב שאתם אוהבים, לשפריץ אותם. גם המראה הקצת רטוב גורם להם לראות יותר אמיתיים, וגם זה פתאום יש לזה ריח. אוקיי, אז בדקתי עכשיו והאורך קצת קצר מדי, אז אני אראה לכם עוד טיפ. אז נכון, פרחים מגיעים בתוך הצלופן, אז אם הפרחים שלכם לא מגיעים עד למטה וזה, כאילו אתם צריכים עוד גובה, פשוט קחו את הצלופן, תפשטשו אותו, תכניסו אותו פנימה, תדחסו את הצלופן ככה עד למטה, עכשיו נמלא את זה שוב במים, ועכשיו נוכל להכניס את הפרחים שלנו פנימה ולסדר אותם יפה בפנים, וזה נתן לי עוד קצת גובה כמו שאתם רואים, ועכשיו הפרחים נראים מהמם בתוך הכלי. אני מצאתי בעצם פשוט בקניון תפוחים ורימונים ממש חמודים, שמתי אותם כאן ככה על העלה זהב הזה שמצאתי. יש משהו ממש כיפי כשיש סט שהוא כאילו רק לאירועים מיוחדים, לחגים, לדברים כאלה, וממש ממש השקעתי, רציתי ללכת הכי יוקרתי והכי שישדר הכי מלכותי, אני חושבת זה המילה שאפשר. בעצם קניתי תחתית וצלחת גדולה, צלחת קטנה וקערה, ובכיסא ליד בעצם יש תחתית אחרת והסידור הוא אחרת. משהו שאני חושבת מאוד מאוד באופנה היום זה דווקא שהסט לא מורכב מאותו דבר לכל אחד, אלא יש ערבוב ומיקס אנד מאץ' בתוך הסט. זה נותן הרבה יותר עניין לשולחן, ובעיניי זה ממש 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 יפה. אז לגבי הסידור הנכון של השולחן, אז יש לנו בעצם את התחתית, מעל זה את הצלחת הגדולה, צלחת קטנה וקערה אם יש. אם אתם לא הולכים להגיש
מרק או אין צורך בקערה, אל תשימו קערה. לא צריך לשים את מה שלא באמת משתמשים. אותו דבר לגבי הסכום. אז אם אתם הולכים להגיש מרק או יש צורך בכף, אז קודם כל מניחים את הסכין מצד ימין ואחר כך את הכף. זאת אומרת, קודם כל נתחיל עם המרק, אנחנו מתחילים מבחוץ לבפנים. אם אתם הולכים להגיש דג, בדרך כלל בראש השנה יש דג, אז יש מזלג מיוחד לדג, סכין מיוחד לדג, אבל אם לא, אז פשוט מזלג רגיל מצד שמאל, ואם מזלג לסלט או לדג, זה יהיה מצד שמאל של המזלג הזה. לקינוח, אם אתם הולכים להגיש קינוח שמצריך כפית, אז אנחנו מניחים את הכפית כשהאזור הזה כלפי שמאל, ואם יש עוגה ויש גם צורך במזלג קטן, אז שמים את המזלג בעצם הפוך, אחד ככה, אחד ככה. הכוס הרגילה שלנו תהיה בצד שמאל של הצלחת, ואם יש לנו יין, אז אנחנו גם נשים כוס של יין ליד. משהו שהופך את החג להרבה יותר חגיגי, זה להשתמש במפיות מבד, לא מפיות חד פעמיות. תכלס, הסידור הכי פשוט זה לקנות את הטבעות האלה למפיות, ואז פשוט מקפצ'צ'ים את המפית בפנים, ובעיניי זה תמיד נורא יפה. לא צריך הרבה מעבר לזה, אפשר להניח את זה או על הצלחת אם אין קערה, אם יש קערה אז אנחנו נניח את זה כנראה מצד ימין, יש כל מיני סידורים יפים שאפשר לעשות. אני רוצה להראות לכם, אם יש לכם טבעת, יש עוד סידור ממש ממש יפה שאני אוהבת לעשות. בעצם אני מקפלת את המפית ומקפלת שוב ושוב ושוב, ואז פשוט, כמו שאתם יכולים לראות, שמה את הטבעת, וזה נהיה סידור נורא נורא יפה שאפשר להניח על הצלחת או ליד. ואם אין לכם טבעת, אז הכל בסדר. יש מלא דברים שאפשר לעשות גם בלי טבעת. אחד הפייבוריטים שלי זה הפרח הזה. הפרח בעיניי נראה ממש כזה סימפל וחמוד, וממש לא קשה לעשות. אנחנו בעצם מקפלים את המפית לשניים, מתחילים לגלגל, לעצור ולשאיר את הסיומת, ולגלגל עכשיו הפוך, כאילו מצד לצד. מכניסים את הסוף פנימה, ובעצם מושכים את שתי הפינות שנשארו לנו, והופכים, והנה יש לנו פרח נורא נורא יפה וחמוד שאפשר להניח או על הצלחת. כמובן לא לשכוח נרות, קישוטים, פרחים, כל מה שיגרום לשולחן שלכם לראות מהמם ומזמין, וממש ממש ממש אינסטגרמבל. אז בואו נחזור לתפוחים שלנו, הם כמעט שעה כבר בתוך המקפיא. בואו נספר לכם מה צריך, ממש פשוט. צריך כוס חמה, צריך כוס של סירופ תירס, לקח לי הרבה זמן למצוא את זה כאן בארץ, ואני לקחתי סירופ תירס שיש בפנים בתוכו גם וניל, ככה שאני לא צריכה להוסיף לזה וניל. אם אתם לוקחים אחד שאין בו וניל, תוסיפו שתי כפות וניל וזה יעשה לכם את אותו דבר. שתי כוסות של סוכר חום וחלב מרוכז וממותק, אני מצאתי את זה, אבל היה לי איזשהו תקרית שניסיתי לפתוח את זה, אז אני פשוט אשפוך את זה ו... קיצור, לא משנה. תצטרכו כמובן שיפודים כאלה מעץ או צ'ופסטיקס, אפשר להשתמש, פשוט לתקוע לתוך התפוחים. ואם אתם תבחרו לעשות כמו שאני עושה, אני מאוד אוהבת לעטוף את הקרמל בבוטנים, אז פשוט תקנו בוטנים ובבלנדר, chop it up. Chop it up. עכשיו בוא נגיד לכם ככה, הדרך הכי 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 מדויקת לעשות את זה, זה כשמחממים את הכל ובעצם מכינים את הקרמל בתוך הסיר, אז אמורים למדוד את הטמפרטורה, וכשזה מגיע ל-245 מעלות, זאת הטמפרטורה הנכונה בשביל לעשות את זה. עכשיו 245 פרנהייט, אוקיי? עכשיו, אני לא משתמשת במודד, אני פשוט שמה לב מתי הקרמל נהיה לי כאילו סמיך ברמה שאני רוצה, אבל אם אתם רוצים להיות מדויקים, אפשר למדוד את זה, אבל you know me, אני פחות מדויקת. אז תערבבו את הקרמל טוב טוב עד שאתם רואים שהוא מתחיל להסמיך, וברגע שהגעתם לשלב הזה תחבו את האש, תנו לו טיפונת להתקרר כדי שהוא יתפס על התפוח, ואז מאוד פשוט לוקחים את התפוח, טובלים אותו בתוך הקרמל, מגלגלים אותו בתוך
בעצם הפירורים האלה של הבוטנים ונותנים להם להתקרר ואז אפשר להעביר אותם לכלי יפה, ובעיניי זה בהחלט כינוח יפה יפה או משהו קצת מיוחד שהתפוחים לגמרי משדרים לי את ראש השנה, אבל זה משהו שלא כל כך רואים כל יום. אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, אני מאחלת לכולם חג שמח כמובן ושנה טובה. מה אני אאחל למדינה שלנו? שלא נלך לבחירות עוד פעם? שלא נלך לבחירות עוד פעם. אוהבת את כולכם, ייפגש בסרטון הבא. ביי!